לנושא הבא שלנו. לאורך ימי החנוכה הקדשנו כאן בתחנת כאן תרבות תוכניות ונושאים תחת הכותרת מרד. היום למשל בשעה 6 בערב תשודר תוכניתה של לנה רוסובסקי, משורר חייב למרוד או למות, על 3 משוררים רוסיים שמרדו בשלטון. גם אצלנו בתוכנית אנחנו בכל יום הקדשנו נושא שיחה אחד תחת הכותרת מרד. היום נעסוק במרד הנפילים, ספרה של איין ריינד, ספר שנכתב ב-1957, אורכו מעל 1100 עמודים, נחשב לאחד מהספרים המשפיעים והשנויים במחלוקת של המאה ה-20. נמצא איתנו עכשיו בועז ארד, מנהל מרכז איין ריינד בישראל. שלום לך בועז, תודה שאתה איתנו הבוקר. בוקר טוב וחג שמח. לא רק שלוקח לה 12 שנים לכתוב אותו, אלא שהוא גם האחרון שהיא פרסמה. נכון, היא בעצם את הרעיון לספר כבר הוגה בשנת 43, תוך כדי כך שהיא מדברת עם אנשים על הרעיונות של קמיין המתגבר, הרב מחר הראשון שלה, וב-45 היא ניגשת לכתיבה עצמה, והוא מתפרסם בשנת 57, ובספר הזה היא בעצם מרכזת את התובנות שלה, את התפיסה הפילוסופית שלה, את כמובן, נדבר על כל זה, אבל נדבר על זה, אבל עוד לפני כן. איך גברת אליסה רוזנבאום נהיית איין רנד? היא בעצם מאגרת בגיל צעיר על ויזת תייר לארצות הברית, בעזרת אימה. היא עוזבת את סנט פטרבורג שבה היא נולדה בשנת 1905, נמצאת תקופה קצרה אצל משפחה בשיקגו ואחרי כן עוברת להוליווד. עכשיו, מהשלב שבו היא הגיעה לארצות הברית, כאשר היא גמרה עומר כבר להפוך לסופרת ולהגיע לפרסום ולפרסם את היצירות שלה, היא מחליפה את השם שלה לאיין רנד מכמה סיבות. בין השאר, אחד השיקולים המרכזיים שלה היה למנוע את העונש שעלול היה להיות מוטל על ידי השלטונות הקומוניסטיים על משפחתה ברגע שהתגלה העריקה הזאת שלה. מעניין, העריקה הזו, וגם העריקה הזו עומדת במרכז היצירה שלה, לפחות איך שאני קורא אותה, את היצירה, את מרד הנפילים. זו דיסטופיה, נאמר מילה על היצירה עצמה, אחר כך על הדברים העולים ביצירה, אבל במרכז היצירה דיסטופיה, העולם כולו העולם כולו הופך סוציאליסטי, רק מדינה אחת בעולם נשארת אור לגולה, מין זרקור כזה מאוד גדול שאותו היא מעללת. בעצם איין רנד מתארת איזשהו עולם שאפשר לקרוא לו דיסטופי, אבל הוא מאוד, אפשר גם לראות אותו כספר הפעלה לדיקטטורות הגדולות של המאה ה-20, שאנחנו ראינו תוך כדי כך שאיין רנד כותבת את הספרים, אנחנו ראינו גם את האימפריות האלה קמות בעולם, הנאציזם והקומוניזם והדיקטטורות המשעבדות הקולקטיביסטיות. ולמעשה הקולקטיביזם זה הגרעין שנגדו היא יצאה, ואותו היא יצאה לפצח עם גישה מוסרית שונה. ובאמת בספר שלה שמתרחש בצורה שהיא הגדירה אותו כיום שלאחר מחר, היא מתארת את הסכנה שבאובדן הדרך ואובדן ההבנה של תפקיד המחשבה וחירות המחשבה האנושית בקיום האנושי. וזה בעצם מה שהספר מתאר, את החשיבות הזאת שאנחנו חייבים ליצרנות, למחשבה, ליוזמה האנושית ולחירות שאלה מילים מאוד מאוד יפות למה שהיא הגדירה כאובייקטיביזם, וזה לא פחות מאשר שיר הלל לקפיטליזם. נכון, ואיין רנד למעשה במסגרת הגישה הפילוסופית שלה, שנקראת אובייקטיביזם, היא גם מזקקת את ההגדרה של קפיטליזם כשיטה שמגנה על זכויות האדם, זכויות החיים והקניין. זאת אומרת, הצורה שבה איין רנד מגדירה קפיטליזם, אגב, תפתיע בוודאי רבים, גם מהמתנגדים וגם מהתומכים, כיוון שאיין רנד לא לוקחת את ההגדרה הסוציאליסטית-קומוניסטית של מי שיש לו הון או קפיטל, שזו הגישה שהשתרשה בתחילת המאה ה-20. אלא היא אומרת, קפיטליסט הוא אדם שסוחר, שמחליף ערכים, שלא בוזז, לא מפעיל אלימות, לא לוקח מה שלא מגיע לו ולא תובע את זה מאחרים. טוב, זה רחוק מאוד מההגדרה של הכאן ועכשיו. זה רחוק מאוד, כי בעצם מה שהיא מחפשת איין רנד, לפחות בקריאה שלי, זה את היחידים האנוכיים מאוד.
כן, אנוכיים, ושוב, גם אנוכיות היא מילה, או עצמאיות היא מילה שדורשת הגדרה מחדש. ומי שקורא את איין ראנד, חשוב, אם הוא רוצה באמת להבין אותה, לרדת גם לרמת ההגדרות שלה. כיוון שמבחינתה אנוכיות לא אומר משהו עם קונוטציה שלילית, במובן שאתה רומס אחרים על מנת לשרת את מטרותיך, אלא זה אומר הראייה העצמית שאתה המרכז של החיים שלך, וכיצד לחיות את חייך במלואם בצורה הטובה ביותר. זה כמובן דורש הרמוניה מיטבית עם הסביבה שלך ועם היכולות שלך והמימוש האופטימלי שלהם. אבל היא כן עושה חלוקה בספר, במרד הנפילים, בין הקצוות, או שאתה קפיטליסט מכוער, או שאתה סוציאליסט אידיוט. זהו, אז יש לה, תראה, זה לא נהוג כל כך, זה לא נקלט כל כך בהבנה של הספר, אבל בספר יש לה את כל הספקטרום. יש לה דמויות, הדמויות אצל איין ראנד בעצם מחולקות, אם נעשה את החלוקת שחור לבן, היא חלוקה שהיא מבוססת על עיקרון מוסרי, לא על היכולת שלך, לא על החוכמה שלך, לא על העושר שלך, אלא על העקרונות המוסריים שאתה מחזיק, ויש לה בספר גם דמויות חיוביות שהם לא הגאונים והעשירים והמצליחים ביותר, הם יכולים להיות פועלים פשוטים, אדם כמו אדי וילרס בחברת הרכבות, או אנשים שהם לאו דווקא מוצלחים במיוחד, או כאלה שכשלו, אבל הם מחזיקים במפתח מוסרי שאומר, אני לא משעבד אחרים למעני, ואני מממש את יכולתי וסוחר עם אנשים אחרים, לא בוזז אותם. אז בועז, אחרי כל מה שאתה אומר, ועם כל מה שאתה אומר, מי פחות מבין אותה? המעריצים שלה או המתנגדים לה? כי אני בתחושה אחרי שיחה איתך, שדווקא המעריצים שלה לא מבינים מה היא כותבת. אז זהו, חלקם, תראה, ואיין ראנד עצמה כתבה את זה ויצא לאחור ב-2017, הוצאנו בישראל את הספר קפיטליזם, האידיאל, שהוא אסופת מאמרים של איין ראנד על מהו קפיטליזם. עכשיו, כמובן, כל הצד השמאלי נקרא לזה בהגדרה גסה של המפה, או השמאלי כלכלית בהגדרה הזאת של המפה, מאוד מתנגד לרעיון שאדם ישמור בצורה של זכות מוחלטת, יהיה לו זכות מוחלטת על חייו ורכושו. הצד הימני מתנגד מסיבות אחרות. בכל זאת תענה לי, מי פחות מבין אותה? מי פחות מבין אותה? קשה לי לומר את זה, אבל אני חושב שזה, בוא נגיד ככה, זה בדרך כלל הרבה מאוד, בוא נגיד גם במתנגדים וגם כמה קשה לך, בועז? כמה קשה לך? כמה קשה לך, בועז? קשה לי להגדיר את זה. תראה, אני רואה כותרות בעיתון הארץ שאומרות, איילת שקד היא מעין איין ראנד, וזה מאוד רחוק מזה. אני רואה את דונלד טראמפ, מייחסים לו, הוא ייחס לעצמו את הדמות של הגיבור בקמיין המתגבר. עכשיו, זה נכון שהרבה מאוד אנשים מושפעו ממנה, ולקחו ממנה אנשים, אם איילת שקד יכלה להרים את היד ולהצביע גזעתיתון, אז היא לא. אני רק אומר, הצערה אישית שלי, אני חושב שכמעיין המתגבר שלה הוא ספר טוב יותר מהספר עליו אנחנו מדברים עכשיו, על מרד הנפילים, אבל שאלה אחרונה לסיום ברשותך, היהדות שלה, הדבר, הקור הזה, הדבר המרכזי במה שהיא לא עומד נגד הספרות שהיא עצמה כותבת? אני לא ברור למה אתה מתכוון לא עומד כנגד, אבל אם אתה מתכוון האם יש ניגוד, ודאי שיש ניגוד. זאת אומרת, איין ראנד יצא נגד התפיסה היסודית המיסטית, היא יצאה נגד התפיסה הדתית, נגד האמונה, היא דגלה ביכולת של האדם באמצעות השכל והחושים לדעת את המציאות. היא לא קיבלה את הדיכוטומיה בין העולם הזה לעולם הבא, היא אמרה יש את העולם הזה, יש את החיים האלה, אתה צריך להפיק את המרב מהם, אין איזה שכר שמחכה לך בגלגול אחר או בעולם אחר, ואין את יצא כנגד התפיסה, נקרא לזה, של 2000 שנות דתות שראו את עליונות תודעה על הקיום. זאת אומרת שיש אל שהוא יצר את כל מה שאנחנו קיימים במסגרתו. אז הדיכוטומיה הזאת מבחינתה היא נופלת מבחינה פילוסופית. כמובן גם מבחינה פילוסופית לא ניתן
לתת הצדקה לקיום אלוהים, ולצורך העניין הזה גם איין רנד היא בעצם ניגשת לנושא בצורה מדעית, פילוסופית, ואומרת אין דבר כזה, יצא נגד התפיסות האלה. אז הנה, חג החנוכה, מרד הנפילים. בועז ארד, מנהל מרכז איין רנד בישראל, אני מודה לך מאוד שהיית איתנו הבוקר. תודה רבה. להתראות.